עד לפי כבודו, מה לטוב, סיינת, נשמע, רוצים ביחד להתחזק, קבל ככה כיוונים, יצאות לחיים, יצאות ליום הכיפורים, יצאות תכלס, להבין קצת מה קורה פה, מה קורה בעניינים, אז רבי, בואו נשים לאט לאט נלמד. ככה יש לנו זמן, ויש לנו היום ככה, לפחות שעה, שעה ורבע, וקווה מאוד בסייעת השמיה, ככה לטחון טוב טוב את העניין של יום כיפור, מה שנקרא, אני אשתדל מאוד לגעה בשפיץ, כן, אבל כתובים מלפני כן, כולם מחפשים עכשיו יצאות, יצאות, לזכות ביום הדין, זה כל אחד שפוגש את הזה, הרמקול מצוין לדעתי, הרמקול בסדר, כן. כן, כל אחד רוצה יצאות ליום הדין, ואתם יודעים, מחפשים עכשיו כל מיני יצאות, רגע, אז אתה כיסא, כיסא, אני אחליף כיסא, כיסא רגיל אני אקח. עכשיו, זה כיסא של אדמו"רים, רבנים. אנחנו מהשכונה, אנחנו. היי, זהו, שנייה אחת. צריכי ישראל, וזהו, זהו, זה כיף לי, זהו. זהו, עכשיו אני מוקד. כמו שאני לי בבורח. חיצור, רבותיי, נמשיך הלאה. מה אתה משאיר? נתחיל. מזכיר לי את הבחורי ישיבות שהמשגיח עובר לידם. יאללה, רבי, בוא נמשיך, נמשיך. עכשיו התחלת, בוא נמשיך, כן. בקיצור, רבי, אני ממשיך, אני מתחיל. אז בקיצור, רוצים עצות לחיים. כולם רוצים עצות, עצות לחיים. אתם יודעים מה זה פעם מפורסם, זה אחד שהגיע פעם למסעדה. והגיע למסעדה והגיע מלצר. אומר למלצר, תשמע אחי, פנק אותי אחי, תקבל טיפ טוב. תהיה לך טיפ, משהו רציני, חבל על הזמן, תקבל טיפ של הסמכות, חבל על הזמן. המלצר ראה בן אדם נראה טייקון, נראה טייקון, המלצר מסה, שם נעלי אדידס, חביבי, התחיל לרוץ, פעם, פום, פעם, פום, פעם, רץ, הולך, מביא לו סלטים, עניינים, טס, טס. אומר, בטח הביא לי טיפ חבל על הזמן, הולך, בא. טוב, רבותיי, אחד בלילה, אומר לו, רבנו, מה עם הטיפ? אומר לו, אחי, שמע טיפ לחיים, אחי, בחיים שלך אל תהיה מלצר, צריך. ויש גרסה אחרת, שבחיים שלך אל תאמין לאנשים. זה טיפ, כי לקח טיפ, אל תאמין לאנשים. קיצור, רבותיי, זה עצות, עצות. כי אנחנו יודעים בדרך כלל באים עצות, שואל את הרבנים, כן, בדרך כלל דעת תורה, אתה בא לרב, קבל עצה, חבל על הזמן, לפי אפשר לדעת, יש עצות שהרבנים מביאים, דעת תורה, גם בענייני העולם הזה, אדם בא לשאול רב בעולם הזה. הרב מבין בעולם הזה? הוא לא מבין, יש לו סייעתא דשמיא, נותן לך עצה, כן? עד אחד שלא עלינו, חמותו נפטרה. הגיע לרב, אמר לו, כבוד הרב, עוד פעם את ההלוויה, היא נפטרה. הוא אומר, היא נפטרה בשעה טובה, היה הרבה מניות עד שהיא הלכה, הרבה מניות, אבל מה, ברוך השם, כמה צדיקים עשו יד אחת, וברוך השם היא הלכה, ברוך השם, סייעתא דשמיא ילדה. אמר לו, אז מה באת להתייעץ איתי? אומר, כבוד הרב, עוד פעם את ההלוויה. ואני צריך יצא, אני רוצה לבכות, אני לא נעים לי, אני לא מצליח לבכות, כי אני אומר שאני שמח, אני לא מצליח לבכות, יש לרב איזה יצא לתת לי לבכות, הוא אומר, בטח, כל ההלוויה זה דמי שהיא חוזרת, שהיא קמה לתחילה, כל ההלוויה ככה, אה, תאכל חביבי, ככה תאכל להחזיק את ההלוויה, זה נקרא עצות, עצות לחיים, לדעת עצות, לקבל עצות מרב, עצות מרחב לדעת איך לשרוד, זה עצות לחיים, קיצור רבי ישראל, יש כאלה שצריכים להיזהר, היה פעם איזה רב אחד שהוא היה לא רב באמת, סתם קומבינטור, כן, אבל, כאילו רב. בא אליו אחד עשיר גדול, אמר לו, כבוד רב, יש לי $3 מיליון. מה הרב משקיע לי? מה הרב ממליץ לי להשקיע? אמר לו, שמע, קח מיליון, תשקיע בנדל"ן. השקיע מיליון נדל"ן, אחרי שנה נפל. אמר לו, הרב, אמרתי שם, הלך המיליון. אמר, הלך המיליון, יש לך 2 מיליון. שמע, תשקיע במשק. קח מיליון, תשקיע במשק. הלך, זה בום, נפל. אמר לו, שמע, נפלת, תקח את המיליון השלישי, תשקיע אותו בתקשורת. הלך, השקיע בתקשורת, בום, נפל. אמר לו, מה איתך עכשיו? אמר לו, כבוד רב, אין לי כלום. אמר, חבל, יש לי עוד מלא עצות להגיד לך, חבל, חבל, באמת, לא נעים. יש לי עוד מלא עצות להביא לך, חבל שככה נפלת, השם ישמור ויציל, וואי, וואי, וואי. עצות, אז אומרים, מה העצה שאני רוצה לתת בסייעתא דשמיא? מה העצה שרוצה להביא לכם? אם אפשר לקבל רק סידור של יום כיפור, אני רוצה להגיד לכם, אז משהו בהפטרת יונה שמה, בעזרת השם, אם יש, כנראה לי שיש שמה. הנה, כבר הביא לי ג'ונה, הביא לי. זה כיפור, נכון? זה נראה לי יותר מדי דקת של כיפור, כן? מה זה, הכניסו הכל בפנים מהר, רק כשיציג ש... זוכרים בתור ילדים שהם מסתכלים מתי נגמר, כאילו, מתי כל השכינה מדפדף. יש כאלה גם מבוגרים מדפדפים, מתי נעילה, מתי זה קיצור. טוב, בקיצור, רבי ישראל, אז אני רוצה בסייעתא דשמיא איתכם קצת משהו ללמוד ביחד, זה באמת עצה חזקה, לעבור את הדין חלק, אבל דווקא מתוך ההפטרה, הפטרה מפורסמת, הפטרה של מפטיר יוינה, שכולם הרבה כסף נותנים על זה, ויש סגולה רצינית, סגולה לעשירות, סגולה לזרע שקיימה. כל מיני סגולות, יונה בן אמיתי, וכולם מכירים את הסיפור רבי ישראל, אבל מה, משהו ככה בקצרה, כדי 2-3 מילים פה, שנתחיל לקרוא, ועל זה אנחנו נבנה את השיעור בסייעתא דשמיא, בעזר השם, דבר, שימו לב, וואי, וואי, וואי. כבר אני מתרגש, רק לפתוח את זה, כבר זה התרגשות. ויהי דבר אדוני אל יונה בן אמיתי לאמור. דיבר אליהו, עם הרב לאו. קום לך אל נינווה, וואי, וואי, וואי. העיר הגדולה, קרא עליה כי עלתה רעתם לפניי. ויקום יונה לברוח את תרשיש לפני אדוני, התחיל לברוח, וירד יפו, יצא אונייה וכולי וכולי. טוב, קיצור, התחיל לבוא את תרשיש לפני אדוני, ואדוני, מתעלבב לי עם הפרסים שהייתי ילד,
ידל בר גדול, לא נגמר אף תולה, בא לך לזרוק את עצמך לים, להוציא דיונה ולכת הביתה, כן? תגיד, זה חזק, נרשום את זה אחר כך. זה חזק, לא שמתי לב ליציאה תוך כדי, חבל, אתה יודע, נשאר כוח, כן. הנה, הגיע חסק, איי, רבי, נשאר כוח, נשאר כוח גדול, נשאר כוח, תודה נשמה שלי. טוב, האונייה חשוב, קיצור, ואדונה, הטילו הר גדולה אל הים, וישר גדול בים, והאונייה חשבה להישבר, והיו המלאכים, ויזעקו איש אל של אלוהיו, והטילו את הכלים אשר באונייה אל הים, להקל מעליהם וכו' וכו', ויונה ירד אל הגדי הספינה, וישכב, וירדה, מחילה, אם יש פה כסר חמים שלא תקנו אותי, כן? ויקרב אליו רב החובל, ואומר לו, מה לך נרדם? קום קרא לאלוהיך, אולי תשת האלוהים לנו, ולא נובד. קיצור, הם התחילו להסב, קיצור, ואז הם לא הבינו, תשמע, הים לא נח. והם רואו אליו, הנה הפסוק שעליו אני רוצה לבנות השיעור, אגיד הנה לנו באשר למי הרעה הזאת. הנה, יונה. יונה, כל בחורה מגיעה לפרקה, צריכה להינשא, זה לא זה, כן? זה לא יונה הזאת, חבר'ה, כן? זה לא זה. זה לא קשור ליונה עם מסכת חגיגה, לא. פרק א', יונה, תגיד לנו, באשר למי הרעה הזאת לנו? באשר למי הרעה הזאת לנו? מה מלאכתך ומאין תבוא? מה ארצך ומזה עם אתה? יש לי צמר מורד, כל השערות שלי עומדות. חלק נפלו, כולם נפלו. טוב, זהו. מה אמר להם? יש שיר הזה, שיר ידוע. עברי אנוכי ואת השם אלוקי השמיים אני יורד. אמר להם, עברי אנוכי ואת אדוני אלוהי השמיים אני ירא. עד כאן רבו ישראל, זה אני רואה. זה היה השיעור שלנו, זה היה השיעור, זה יצא. זה השיעור, ובאמת כולם לא מבינים, זה חלק וו המשתברו, שם חלק וו המשתברו, המשתברו חלק וו. יש לכם פה חלק וו? א', יש פה וו, וו, וו. היום אני רוצה להכיר לכם איזה כמה קטעים בפנים. אני יודע בעל פה, אבל אתה יודע, אותיות מחכימות. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. וואי, וואי, וואי. למה קורה מפטיר יונה ביום הכיפורים? מה העניין? מפטיר יונה. לפני מפטיר יונה, מה קורים? ביום הכיפורים פרשת העריות. למה קורים פרשת העריות? כן, אם ישאלו אותי גלאזר, גלאזר, תן איזה הלכה. תן כסרה, תן קריאת התורה. ביום הכיפורים, כן, קריאת התורה, במנחה ליום הכיפורים. תמיד, בשעות האלה אנחנו כבר מלאכים, חבר'ה, בשבת בצהריים, בשעה של 3-4, אני יודע מתי מתפעלים אצלכם מלאכה פה, כן? זה לא מתחילים 3:15 ככה, 3:30 מלאכה. בשעות האלה אתה כבר מלאך, חצי מלאך, זהו, מלאכה אני, אתה כבר שרף, על מה אתה מדבר? רבותיי, אחרי הלילה, ואחרי השחרית, ומוסף, סדר העבודה, וואי, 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 איזה אורות בסדר העבודה, נכנס למקום שנכנס, הלך למקום שהלך, כתוב את סדר העבודה, וישארים בו שתי מקומות. בקיצור, אתה נכנס, קבל שם אורות, חבל הזמן, איזה אורות, מה אתה, נכנס קודש קודשים, איזה, אמס מן נהדר, כהן גדול שנכנס, כן, שואלים אותה לפני שהוא נכנס, ראה לפני מי אתה נכנס, למקום אש, להבת, שלבת, אתה יודע, זה מצב, אנחנו כולנו באורות, גם שהולכים לישון צהריים, את האמת, חבר'ה, יש כאלה בכלל לא הולכים לישון, אבל גם מי שעייף והולך לישון, זה שינה של מלאכים זה, של הצהריים, אתה מרגיש שאתה מעל המזרון כזה, נאי, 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 אתה אומר, בוא נאמר את המזרון, הביא לי מזרון פרדייס, מה זה כאלה, חבל, המנח אפשר לשאול מלאכסון, מה קורה כאן? חבל על הזמן. תחילה רבו יסי בקיצור, המלאכים, טוב חבר'ה, אני מרגיש מלאך, אני בא לבית הכנסת, פתאום אני קורא בבית הכנסת, כן, מגיע לבית הכנסת, הפטרה, כאילו קריאת התורה, לפני הפטרה, קריאת התורה של מה? של יום הכיפורים. כמעשה ארץ מצרים וכמעשה ארץ מצרים, כנען לא תעשו. דע לך, שים לב, משפטי תשמרו. איש לא יגלה ערווה. תיזהר, אשת אביך, תיזהר, הלו. תוריד את העיניים שלך מאשת אביך, אחי. תוריד את העיניים שלך, יחונדול, תוריד את העיניים גם... אחותך, אחי, תרחק מאחותך. בת אביך, בת אמך. תרחק. מולדת בית וכו'. אחות אמא שלך, דודה שלך, בת 95 ו-4 חודשים, ככה כזה, תיזהר. היית נדלקת עליה, תיזהר, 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 חבל הזמן. אני קלטתי עליך שאתה הלכת על אשת אחי אביך, אחי, תיזהר. הדודה שלך מצד אבא. תגיד, ערוות אישה או ביתה, אמא שלה, חמותך, זר מחמותך, חמותו, חמותו. וחמותו, באמת, חמותו. צחוק. עבודה, אמרו, תגיד לי, זה מתאים לכיבור? עכשיו אנחנו מלאכים, תגיד, זה מתאים לכיפור? עכשיו באו חז"ל, עוד עשו על זה גם שיניות לעריות. תשמע, לא רק זה, גם סבתא שלך. עכשיו איזה מזל, אגיד לכם, איזה מזל שבאו חז"ל וגזרו על זה. כי אני בדיוק בכיפור רציתי להציע נישואים לסבתא שלי מצד האמא.
תמיד, בא לך, בא לך, זה, ברוך השם, ירדתי מזה, כן, ראיתי את קריאת התורה, ירדתי, תגיד לי, מה הולך, ריבונו של עולם? בוא נעים, בתנאי 254 חודשים, סבתא שלי, על מה אתה מדבר, ריבונו של עולם? זה מה שסרקו במלחה בכיפור, ריבונו של עולם, מה הולך כאן? אז יש פשט הקו חיים מביאים, שאומרים, ריבונו של עולם, אתה ציווית לא לגלות ערווה, גם אתה אל תבייש אותנו. אל תגלה ערוותנו, אל תגלה ערוותנו. ויש פשט שני יותר על פי הפשט, שהוא אומר שהנשים הרי באות ביום הכיפורים, גם הבנות, באות לבית הכנסת, כן? כמו שבאים לבית העלמין, היום הייתי ביבנה, אז אמרתי, נלך כבר לחולון, לבית העלמין כבר הלך ככה לקבר של ההורים. אתה יודע, אתה נכנס, אנשים כבר קלטו שמחר יש פיצוץ, כבר היום יש פיצוץ, מלא אנשים, ואתה יודע, אנשים באים, ואתה חילונים, ובאים, הם באות לבית העלמין, השם ישבו, אתה אומר, ריבונו של עולם, שם אישה בכלל עדיף שלא תבוא לבית העלמין, וגם שהיא באה, שהיא תבוא לבית העלמין, כאילו לבית העלמין עם איזה בגד מינימלי, באות, רגיל, היא באה, שוטפת דברים, רבותיי, אז הן באות לבית הכנסת, והן באות מקושטות ביום הכיפורים, ולכן שאדם אחרי יום הכיפורים לא יצא ויסתכל לנשים, ואז יאבד את מעלת היום, לכן אומרים לו את הפרשה הזאת לקרוא. זה שתי פשטים, זה שתי טעמים על פי הפשט. פשט אחד, כמו שאמרנו, אתה ציווית לא לגלות ערווה, תגלה ערווה. תן לו פשט שני, שאנשים באות מקושטות. איכשהו מובן, איכשהו מובן. אבל עוד תשמעו פשט של הרבי מצאנז, וואי וואי, הרבי מצאנז אמר פשט אש. הוא אומר, אנחנו כל היום עוסקים בתפילה. הוא שואל גם למה ביום מוצאי הכיפורים, אומרים ברוך שם כבוד ברוך הוא בשקט. הרי בליל יום הכיפורים, שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, לא נגמר, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. וואי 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 וואי. וכמו מלאכים, כל עולם יקונה, כל רם, מה, איך יכול להיות? מלאך. מה מלאך אחי? לפני שעתיים הוא אכל אוכל אחי, לא מלאך. לפני שעתיים היה בדבחת, אחי, אכל לך, חביבי, היה תותח, אבל מה? אתה כמה הוא אכל? אתה יודע, אנשים לפני הצום אוכלים כי אין מחר. כתוב על פי הקבלה, יש עניין לאכול בשביל יומיים, מי שיכול, כן? פי הקבלה, כן, יש עניין לאכול בשביל יומיים, לתקן גם את החיצוניות של הנשמה וגם את הפנימיות. כן, אנחנו כל יום אוכלים בשביל יומיים שלושה, כן, זה בסדר גם, כן, יש כאלה לברגים, שבא איך אני אקיים את ההלכה הזאת, חבר'ה, אתם כל יום אוכלים בשביל ארבעה ימים, אני מדבר על עצמי, כן? בקיצור, למדתי לכם שאלה שאומרים שהם לא אוכלים. הם אוכלים הכי הרבה, זה ידוע, כן? מה אני אוכל? מה אני אוכל? פום, פעם, הוא לא שם לב, פום, פעם, פום, פעם, פום, פעם, מתופף על הסלטים, אחי, ג'ורג' בר לא אכל ככה, חבל על הזמן, תקריא, זה טפטופים, חבל על הזמן. בקיצור, רבותיי, הוא אכל? איזה מלאך? לא, אתה מלאך, אתה באת עליהם הכיפורים, אתה מלאך. טוב, אין בעיה, מלאך, שחית מלאך, מוסף מלאך, מלאכה מלאך, נעילה מלאך, ערבית שמוצא כיבור, מה אני כבר? אני כבר עוד מעט סגן של אלוקים, חבל על הזמן. כאילו, עוד מעט סגן של אלוקים? לא, עכשיו אתה חוזר עוד בן אדם, שמע ישראל, ו... ואהבתם, תנו להם, ואיך אמרו גם רבתך, מה הוא חונה, איך אמרו, פתאום גם המני שמר הבגלר, חוזרים לזה, כאילו, אומרים, אלוקים, אל תבנה עלינו, אל תבנה עלינו הרבה, אתה יודע, אלוקים בקטנה, אתה יודע, היינו בסדר, היום אחד היה נחמד, עשינו ניסיון, ניסיון, אתה יודע, קח את המילים שלי ועשה מהם תפילה, כמו שאמר רב חיים ישראל, בקיצור, בשיר שלו, בקיצור, אין מה לעשות, זה אנחנו, בני אדם. רבי ישראל, אז למה אומרים, למה באמת בלילה, בלילה שהגענו, אנחנו עדיין שבעים האוכל, ואומרים בכל רב פה מלאכים. ומוצאי הצום, אנחנו אומרים ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, בשקט, לא כמו מלאכים. אז יש את התשובה הידועה, שבלילה אתה מגיע ודעתך על מה, על הקדוש ברוך הוא ועל הצום. אז לכן אפילו שאכלת לפני שעה, אבל בגלל שדעתך על הצום, אתה קדוש, תהיה כמו מלאך. אבל במוצאי יום הכיפורים, שאומנם אתה לא אכלת, אבל מה כולם חושבים? שתבח שמולד. אתה יודע, כבר בקריאת שמע מדמיין, שם אחד, ואתה יודע, את הלימונדה, כן, שם, כן, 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 ואהבת, אוהב, אוהב, אחי, מה אני אוהב, אני אוהב את הרוגלחים האלה, אני מקווה שהיא שמה את זה שם עכשיו על השולחן, קיצור, כל התפילה עולים לו שם כל מיני עוגות, כל מיני רוגלחים, ואז אתה יודע, לקראת שים שלום, הוא חושב, רגע, מה נאכל בערב, בערב מה נאכל, נזמין לפה, או נאכל שואה מרגילה, אולי בבית, רגע, נשאר מעצור, אתה יודע, הוא חשפל. בגלל שאתה חושב על האוכל, לכן בגלל שאדם חושב על האוכל, אז הוא לומר, זה, או שאומרים וורט בעלי המוסר. רבותיי, אבל יש וורט יותר פשוט של החזון איש. חזון איש אומר, אלוקים לא רוצה מלאכים, רוצה בני אדם. היית מלאך יום אחד, זה בסדר. זה לראות שקרבת השם. אנשי קודש תהיו לי, תהיה אדם, קדוש. תהיה אדם, אבל קדוש. אני לא רוצה מלאכים, מלאכים יש לי בשמיים הרבה. תהיה בן אדם. אבל קדוש, כן, לכן מורידים אותך, תשמע, היית מלאך יום אחד, הבנת מה המעלה הגדולה לא התקרוב אליי, תשאר בן אדם, אבל קדוש, לא צריך מלאך, קדוש, עד כאן, זה הפשטים היפים. אבל מוריי ורבותיי, אומר הרבי מצאנז, אחר כך גם אומרים, והוא רחום מכפר עוון, איזה עוון. הרי אנחנו, כל הכיפור, חטאנו, אבינו, פשענו, בגדנו, בום, גזלנו, טק, טק, סלח לנו, הוא שלח לנו, ישועה ורחמים, ממעונך, 40 יום. 40 אנחנו בסירות, בוא נגיד בין 40 ימים האלה, בין לבין, יצאו לעבודה, יש כאלה קצת, עם האישה קצת שפלקות, בלגן,
יש כאלה כבר עכשיו רבים עם מחמות, איפה נהיה בחג סוכות, אז יש עבירות. אבל בכיפור כולם בנעילה כבר מוכלים, סלחנו, מחלנו, הכל בסדר. מה, והוא רחום יחבר אבון? אין לנו אבון, על מה מדובר כאן? איזה אבון? אומר אדמור מצאנז, זה נגיד לך איזה אבון. כל המתפלל אתה לא למדת, לא למדת תורה. כל המת... ביום כיפור רוב היום מתפעלים ואין זמן ללמוד. והאדם שלא לומד תורה, זה עבירה גדולה, זה והוא רחום יחבר אבון על זה שהוא לא למד. הוא אומר, ועל פי זה מובן, למה קוראים את פרשת העריות? להגיד לך שאדם שלא לומד גמרא יום אחד, הוא בסכנה גדולה שהוא ירצה להתחתן עם אחותו ועם סבתא שלו ועם דודו שלו. וואי, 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 וואי. חבד החידוש אש, כן? שאדם שלא לומד יום אחד תורה, לכן פרשת העריות. למה? אומר אדמור מצאנז, אתה בסכנה גדולה. יש מצב? שתדלק לסבתא שלך. שם, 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 להם, כמובן לא אמיתי, אבל... את הקוסקוס שלה, אבל לא יודע, כן, רק את האוכל, לא יודע, כל אופן. אומר הרב, צריך להיזהר, תראו מה זה תורה. עד כאן רבו יש לזה הקדמה, הקיית התורה. אני חוזר ליונה, למה קוראים יונה? שימו לב לשורשים של הבועה, אני אקריא לכם את זה זריז, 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 זריז. וכמו שהבטחתי את זה, אנחנו נבנה בסייעתא דשמיא, את השיעור היום אומר לך, חכם, קריא את הרבנים האלה, אומר, שמה, עניין המפתיר, בסייעתא דשמיא, אומר, הנה, אומר שמה, רגע, חילה, יפה מאוד, כן, יפה מאוד, בוא נראה, בוא נראה, יפה נראה, טוב לשכב בית, יופי. אומר, יש לי רגע. עברי אלוהי חיבס, השם אלוקי השמיים, אני אגיד. אני מתפעד בך, דו, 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 דו. או, אין מפתיר ביונה. הנה. סימן תפרש כף בית, תפרש כף בית. זה הולך על סעיף ב', כן? שכתוב השלישי מפתיר ביונה. שם באמת אומרים שאתה בועה ולא בקדיש של הספר וכו', מפתירים ביונה. עכשיו מה יש ביונה? וכוונתם, אדם חושב כמה פעמים לייאש עצמו שאין יכול לתקן בשום אופן. זה אומר, מסביר השער הציון, סעיף קטן ו'. למה אדם לא מצליח? למה אדם לא מצליח? כן? הרי למה קריא מפתיר יונה? מדבר מן התשובה שאדם לא יכול לברוח מה שמתברך. תקשיבו את המילים שלו, שאתה בועה. והשער הציון, סעיף קטן ו'. האדם חושב כמה פעמים לי יש את עצמו שהוא לא יכול לתקן, אני יכול לתקן, והכן הוא מתנהג תמיד באופן אחד. זה אני, זה אני. ואם יגזור עליו הקדוש ברוך הוא למות, ימות. הוא אומר, שמע, אני אעשה את שלי. מקסימום נמות, נמות. אומר רבי שלמה בורא, טעות הוא, שסוף דבר יהיה, הקדוש ברוך הוא רוצה שאתה תהיה עבד השם. אז מה תגיד, אני אעשה מה שאני, מה שאני מרגיש, השם ברא אותי. ואם ימות, ימות, זהו נגמר, הקבר, שם אני אהיה בקבר. עשיתי מה שהוא רוצה בקבר, מה? אני לא יכול לחזור בתשובה, אני קשה לי. חביבי, יש לך טעות, אומר הקדוש ברוך הוא. כי כל מה שהקדוש ברוך הוא רוצה מנפש האדם, מוכרח האדם לתקן. תקשיבו רבי, תקשיבו את זה, אש. ויבוא עוד הפעם לעולם הזה, ועוד הפעם לעולם הזה, ובעל כוחך, בסוף אתה צריך לעשות באחד הגלגולים שלך תשובה. אין לברוח מהתשובה. אלוקים רוצה שתחזור בתשובה? אין לברוח. בעל כוחך, אתה תבוא עוד הפעם, ועוד הפעם, ואתם יודעים לפי רבנו אריזל, רק שלוש פעמים אדם מגיע בתור בן אדם. ואחרי זה עובר לך, היא צומח ארץ עיר, אתה יודע, חבל הזמן, אתה מגיע בתור כנף, אבסוט, שמר, חתול, שפן, על המגזרים. ייצור. ואתה שם מרחם, תקשור, תקשור, תקשור. ואז, ואם כן, למה לא למות ולסבול? הוא אומר, בשביל מה לך? הרי במילא אתה צריך לעזור בתשיבה. אם לא בגלגול הזה, אז אחר כך. אם לא בגלגול ההוא, אחרי זה. אבל בשביל מה למות, לסבול חיבוט הקבר ושאר צרות? הרמקול מצוין, רבינו. אתה כזה. חבוד, חבוד, חבוד. וראיה מיונה, שהקדוש ברוך הוא רצה מאיתו אחים יקרים. שהרב יוספי אמר שילך וינבא, וינבא, והוא מעין בזה ונס לים. למה? שלא ישרה עליו שכינה, שלא... וראינו שנטבע בים, ובא איזה דג, בלע אותו. ולפי הנראה, יונה אמר, שמע, מה זה עוזר לקדוש ברוך הוא? אני עכשיו בתוך הדג בכלל. אם אני עכשיו בתוך הדג בכלל, אין לא אוכל לנבוא. אין, בכלל. כאילו, מה שמע, אני עכשיו בכלל, אני בדג, זהו. לפחות הדג הציל אותי מציווי השם, ללכת להתנבא שם אצל הגויים.
לפי הנראה בוודאי לא יכול להתקיים דברי השם. מכל מקום ראינו שסוף הדבר היה שרצון השם יתברך והלך ולהתקיים, הלך והתנבא. כן הוא האדם בענייניו, זהו שאמרו באבות, שאל יבטיחך יצרך שעשעו לקבר בית מנוס לך. שעל כורך אתה נוצר, ועל כורך אתה נולד, ועל כורך אתה חי, ועל כורך אתה מת, ועל כורך אתה עתיד ייתן דין וחשבון. אבוי סי, מה כתוב כאן? וואי וואי, זה פחד. למה גרים מפטיר יונה? עוד ארוכה הדרך אל העושר. אין לאן לברוח, חבר. אין לאן לברוח. אין לאן לברוח. אין לאן לברוח. אתה צריך להיות קדוש, שמור על העיניים, לשמור על הפה, להתנהג יפה לאנשים, לחזור בתשובה, לקדש ששמו יתברך בעולם. אתה לא תעשה את זה עכשיו, אין בעיה. אורחים נוספים הגיעו, קרובי משפחה. אתה תבוא עוד פעם בגלגול, ועוד פעם תהיה ילד קטן, ועוד פעם קמץ א', קמץ ב', קמץ ג', גגגגג, ואחרי זה עם הגננת קצת, תעשה קצת אונייה מנייר טואלט, תתתתל עוד פעם, כן? שבת שלום מושיקו, שבת שלום צביקי, שבת שלום מציקי, שבת שלום חתניקי. יפה, אתה גודל, וגודל, ופתאום גודל גילד בגוד, אבא, מה קורה, אבא, מה איתך, אבא? אני אראה כושי גילד בגוד, כושי כל הגרגה, גודל, גודל, עוד פעם גילד בגרות, משברים של גילד בגרות, פגעו בי, עשו לי, שתו לי, לקחו לי, עוד פעם להתחתן, עוד פעם להתחתן, שלא נדע, השם נחם. עוד חמה, צברת לך, חביבי, לך תדע כמה חמות היו לך בגלגולים, עוד פעם חמה, ועוד פעם בלגן, ועוד יותר טוב, ועוד יותר טוב, איזה בלגן, איזה בלגן, יש לך חבל הזמן. בשביל מה? הוא אומר לך, משתבורה, בשביל, למה? אתה כאן, תקן עכשיו, תקן עכשיו, תקן עכשיו, וואי וואי וואי, שמה אתה מחכה? זה, בשביל זה קוראים מפטיר יונה. דע לך, מה שהקודש בו הוא רוצה יהיה, מה שהקודש בו הוא רוצה יהיה. אתה סתם בורח, אתה עושה סיבובים חביבי, זה ירדוף אותך, זה ירדוף אותך, כמו הסיפור עם ניסים. סיפרתי לכם אלף פעם, מי שלא זוכר אני אספר את הסיפור עוד פעם בקצרה, כי אם מישהו רוצה להגיד את זה בבית, שיגיד שאתם יודעים, אני אוהב שהדברי תורה בא באווירה שמחה, בא באווירה טובה כמו שאתם יודעים, אז אני תמיד מחפש כישורים, כישורים להעביר את המסר, כן? אז הכישור שמצאתי זה ניסים, עכשיו שעולה לי, ניסים. סיפור הידוע, סיפרתי לכם אותו, היה פעם איזה שתי חבר'ה צעירים, יוגב ויאניב, הם הלכו פעם אחת לקולנוע. פתאום רואים איזה אחד באמצע עם קרחת נוצצת, חבל על הזמן. מה זה קרחת נוצצת? יוגב אומר ליאניב, יאניב, תראה איזה קרחת נוצצת. יואו, אתה יודע, בטח אתה נותן לו כפה, יש קול של, אתה יודע, של קלרינט. וכן, אומר יוגב, אם אתה הולך ונותן לו כפה, 100 שקל בתוכה. אומר, אתה לא מכיר אותי, אני אלך. לא, מה, הוא גדול, הוא יהרוג אותך. אומר, אל תדאג, אני אגיד שטעיתי. אני אגיד שחשבתי שהוא חבר שלי ניסים. הוא אומר, בוא נה, אתה משוגע, הוא יהרוג אותך. הוא אומר, אל תדאג, והשקל יש פה? סיימא סיימא, הוא אומר, בבקשה. הוא הולך, טודום, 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 טודום. הניגון של הפנתר של בלז, הוא מגיע שם להוא שם עם הקרחת, פאום! הוא עושה, נאו, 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 נאו. הוא אומר, מה קרה? הוא אומר, ניסי, מה נשמע? אומר, אני לא ניסים, הם נובל, אני לא ניסים, מי אתה? הוא אומר, באמת, כבודו, הוא לא חש בטוב, מכילה, לא ידעתי, באמת, סליחה, מכילה. ברח, שתי החברים, וואו, על הרצפה, בוא נחבל, עצמן, זה היה חזק, היה חזק. הוא אומר לו, שמע, יוגב, שיחקת אותה, אם אתה עושה את זה עוד פעם, 200 שקל. אבל אתה לא מכיר אותי, אני אעשה עוד פעם, אומר, מה תגיד לו? אני אגיד שהתבלבלתי עוד פעם. אומר, שמע, הוא גדול, הוא יהרוג אותך. אומר, שמע, יש לך 200 שקל פה להביא, עזוב שטויות. אומר, שמת 200 שקל, בבקשה, אני הולך עוד פעם. אומר, יוב, הוא קורא תהילים, שיר למעלות, שיחיה. ועוד פעם הוא הולך, טודום, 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 ופאק, ניסים, מה נשמע? ועוד פעם אתה, אני לא ניסים, הם נובל, מי אתה? אומר, סליחה, ניסים, בחילה, סליחה, ברח. חבר, הוא ברח, קיבל את 200 שקל, שתיים, על הרצפה, חבל על הזמן. אמרו לו, בוא נשיחקת אותה, חבל על הזמן. תוך כדי שהם צוחקים, הם קולטים שהוא תפס את הרגליים, עלה למעלה, טריבונה למעלה, עכשיו לשעה שש, אתה יודע. הוא אומר, כן, יש להם איזה חבר, ניסים כנראה, הם מתבלבלים. אני בורח מכאן. עלה לשעה שש, אמרו, אתה יכול, הוא בורח. ואז הוא אומר לו, יוגב, שיחקת אותה, יוגב. אם אתה עולה למעלה, 500 שקל. אמרו לו, שמע, זה באמת מסוכן, אבל תשמע, תראה לי את ה-500 שקל, אני אומר, תשמע, אם אתה עולה למעלה, זה 500 שקל, גם לתכריכים, גם לגבורה, יש הכל בפנים, כן? הוא יהרוג אותך, הוא אומר, לא, אל תדאג, אני עולה למעלה, תראה לי בבקשה את ה-500 שקל? הוא אומר, מה תגיד לו? הוא אומר, אל תפחד, יש לי מה להגיד לו. רבותיי, הוא עולה למעלה, טודום, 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 ופתאום הוריד לו אחת, פאק!
הוא אומר, ניסי, מה זה צחוקים? יש שם אחד למטה, דומה לך קופי, חבל על הזמן. חבל על הזמן, יש דבר שמולד. איי, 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 אין לה לברוח, אין לה לברוח, איי, איי, איי. יש סיפור ידוע מרב זושה מניפולי והנועה מלמלך, שהכי בקדושים שהולכים לגלויות. זה חזק וזה הסיפור, זה אחד הסיפורים. זה תשע. אני מלמד אתכם, זה נקרא תשע, כן? דרך אגב, יש עוד בדיחה שעולה על זה, עם הדובי. זוכר בדובי, נכון? אין מצב שאתה זוכר בדובי. עם הדובי, נו, עם הכומר. זריז, זריז, היה איזה משפחה קתולית נוצרית. ונאורים כאלה, כן? יום אחד נרס להם גנב לבית. אמא קלטה שיש גנב בבית, עשתה אספה. ילדים חמודים, התוועדות קטנה. נכנס גנב לביתנו, מסכן. מכוח הנסיבות, החיים זרקו אותו לשם. הוא לא מתכוון לגנוב. הוא לא מתכוון לרצוח, לרצוח על מנת לרצוח, או לרצוח על מנת להרוג. הוא לא מתכוון. הוא מסכן, הוא עובד לפרנסתו, זו העבודה שלו, כל מלאכה מכבדת בעליה, כן? והוא הגיע לכאן לגנוב, אנחנו לא רוצים שיקחנו את הרכוש שלנו, אבל נהג עליו ביפה, מי שמוצא אותו ידעו לו לשתות, וישלח אותו אחר כבוד לביתו בחזרה, ולהגיד לו שפה הוא לא יכול להתפרנס. טוב, כל ילד יחפש בבית, בחדר שלו. הילד קטנצ'יק, לא פרייר, נכנס לחדר שלו. טוב, מחפש, מחפש הגנב, פותח את הארון, מי רואה את הגנב? אמר לו, שש, בסדר, סגר את הדלת. סגר את הארון, אחרי דקה פותח את הארון עם דובי. אמר לו, מה דעתך על הדובי? אמר לו, יפה מאוד. אמר, כמה אתה משלם עליו? אמר, אני לא רוצה דובי. אמר, אתה בטוח שאתה לא רוצה? יגיד לאמא שלי, מה דובי אני רוצה? כמה אתה משלם עליו? אמר, כמה אתה רוצה עליו? אמר, $100. זה נקרא תאונת עבודה, כן? כאילו, האדם בא לגנוב, בסוף הוא משלם כסף, כן? אומר לו, $100 זה יקר? מה זה יקר? זה יקר? מה זה יקר? אומר לו, מה פתאום? מה פתאום? אמר לו, אתה לא מביא $100, אני אגיד לי, אמא שלי. אומר לו, סליחה, סליחה, באמת סליחה, סליחה. קח $100. אחרי 5 דקות דפק בדלת. אומר לו, מה? אומר, תביא, תחזיר את הדובי שלי, בבקשה. גנבת לי את הדובי. אומר, אני קניתי את זה ממך. אומר, אני אגיד לי, אמא שלי. אומר, קח את $100, קח את הדובי, קח את הדובי. אחרי 5 דקות בן דופק. אתה רוצה את הדובי? אומר, כן, תחזיר לי אותו. אומר, מה פתאום, צריך לקנות עוד פעם. אומר, כמה עולה עכשיו? אומר, $500. אומר, מה? אומר, אני אגיד לאמא, אומר, יאללה, כך, מסכן ההוא מוציא 500 דולר, כל מה שהוא עשה כל השבוע האחרון, מוציא, כך, אחרי 5 דקות, תחזיר את הדובי שלי. זה הדובי. אחרי 10 דקות, רוצה דובי? אומר, לא, כן, כן, כמה? $1,000. הגנב ראה ככה, אמר, לא צריך, תפס את הרגליים, קפץ בחלון, נפל, ברח. ואז הילד בא, אמר לאמא שלי, אמא, את רואה את הדובי הזה? כן. הוא הכוכב של הערב. תראי, הדובי הזה נתן לי מאות אלפי דולרים. מה קרה? סיפר לה את כל אשר עשה בפרשת הכסף, אשר אמר המן, נשקול על הדובי. אמר לו, בני יקר, אסור לעשות ככה. זה לא חינוכי. עשית עוולה. מסכן הזה, זה פרנסתו, פגעת לו בפרנסה. עוד לקחת, לא מספיק לו, פרנסנו אותו. עוד לקחת לו בפרנסה. אמר, אתה עכשיו הולך לכומר, לבקש סליחה. אמר, אמא, אין לי כוח לכומר. דוחקים שם הרבה זמן, ואני ילד קטן. לך לכומר, לך. עבדה, הוא הולך לכומר, בכומר שם אחרי הפרגות, ותך, בעצם הנוצרים, איך זה עובד. כל אחד מגיע, ועם הכומר יושב ככה, עם המדען, כמה, אדוני הכומר, אני רצחת, $500, כן, מה עוד עשית? קילדתי את ההורים, קילדתי את ההורים, עוד $200, מה עוד? השכן, שברתי לו, פינצ'רתי לו את הרכב, פינצ'רתי עוד $50, כן, בבקשה, תביא לכומר, כל טוב, ברכה והצלחה, תבוא שבוע הבא, כן, תבוא, יש לנו הרבה אטרקציות, תבוא, תגיע, כן. בקיצור, רבותיי, ככה היה, הילד מחכה, הגיע התור, הגיע זמנו להגיע לכומר. הגיע לכומר, אמר לו, כומר, ילד זריז, אני עייף. מה יש לך להגיד? הוא ידע שם הילד לא יצא חר. אומר, ילד זריז, אני עייף. אמר לו, תראה, אדוני הכומר, אני יש לי מה להגיד, לא יודע, בבית, אני בכלל לא רציתי להגיע, ואמא שלי אמרה לי להגיע, אני תיבדתי, ילד, אין לי זמן, הוא תתחיל לדבר. אמר, טוב, אני הבאתי את זה איתי, אני אראה לך את זה. אדוני הכומר, אתה רואה את הדובי הזה? אז הוא צועק לו, עוד פעם עדיין הדובי! עוד פעם עדיין הדובי! הדובי הזה נודף החלב, הכומר הזה חביבי, כנראה שלא מספיק לו הפרנסה שלו בקבורה, כנראה הולך לעשות גם פשיטות בבתים, וואי וואי וואי. רבותיי, זה מה שאומר המשנה ברורה, אומר המשנה ברורה, זה אין לאן לברוח, אין לאן לברוח, אין לאן לברוח, חביבי, אתה תחזור בתשובה, אם אלוקים רוצה, מה זה רוצה? אלוקים רוצה, שאנחנו חוזרים, נחזור בתשובה, התהפך העולם, חביבי, אתה תעשה רצונו. התהפך העולם, ככה אלוקים רוצה. סתובב בעולם, תלך, אלוקים רוצה, זה מה שיהיה. אין לאן לברוח, וואי, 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 וואי. רבותיי, עד כאן. זה יסוד אדיר, זה יסוד אדיר. וזה לנו אומר, אתה, לפעמים אדם מחפש מה, לאט לאט.
זה לא אני, הרי אני כבד עליי. תשמע, אני קשה לשמור תורה מצוות, זה באמת כבד עליי. חביבי, כבד לא כבד, אם אלוקים אותך לעולם, כנראה שאתה יכול. ואתה לא רוצה עכשיו, אין בעיה. אתה יהיה פעם הבאה, אתה לא רוצה עכשיו, יהיה פעם הבאה. רבותיי, אתה את התפוקה שהקדוש ברוך הוא ביקש ממך, אתה תביא. יתהפך העולם, אתה תביא. עד כאן. אבל רבו ישראל, אני ברשותכם רוצה להגיד פה פשט אחר. על פי זוהר מתוק מדבש, אש, אש. ולכן קראתי לכם בפנים. איך אמרו לו? מה שאלו אותו? שאלו אותו, שנייה לי פה עדיין פרשת העריות פה. הנה. ואמרו אליו, אגידה נא לנו באשר למי הרע הזאת. הם קלטו, אומר הזוהר הקדוש, פרשת פקודי, שיונה קדוש. אמרו לו, אתה אולי מזרע יוסף הצדיק? שיוסף הצדיק, הרי הים עכשיו עושה בלגן, ואנחנו קולטים עליך שאתה הפתרון פה, אתה יכול להושיע אותנו. הם קלטו. כתוב בזוהר הקדוש שהם היו אנשים מאוד מאוד חכמים. מאוד חכמים. ושהם חזרו בתשובה, כולם הפרו, אומר הזוהר, לגדולי תורה. אומר הזוהר, למה? כי הם היו מאוד מאוד חכמים בקטע של חוכמות העולם, ושאדם חכם חוזר בתשובה, יש לו הרבה כלים, הרבה מוח. לכן אומר הזוהר הקדוש, כל אלה שהיו באונייה עם יונה, נהיו גדולי תורה. לא סתם, התגיירו. התגיירו ואתה יודע, ונהיו גבאים של רב. לא! הם נהיו גדולי תורה. חוכמה שהייתה להם, הזוהר מעריך מה הייתה החוכמה שלהם, הם קלטו. שאלו אותה, האם אתה באשר, למדנו בתנ"ך היהודי, אומרים לו, שהיה אחד יוסף הצדיק, שהים ראה וינוס, שהים פחד ממנו. ולמה הים פחד ממנו? איך אמר יוסף הצדיק? יוסף הצדיק היה אשת פוטיפר, הוא אומר לה, שהאדון לא חסך ממני כלום, רק אותה באשר עד אשתו, באשר עד אשתו, ואיך אעשה הרעה הגדולה הזאת? תמשיכו אותי. וחטאתי לאלוקים? אבו ישי, אבו ישי, אזרחי ישראל, שער שש. אמן לי. לא אמרתי שהשיעור יהיה לנשמת נסראללה. נשמתו צרועה בצרור המפתחות. סייעתא דשמיא. הבטחתי שאנחנו נגיע לכל אחד ואחד. אתה נאמר, אין הדבר תלוי אלא בי. בי. בי בי. בקיצור, ככה הוא מרגיש. מרגיש, סגר לו את השנה. טוב. רבותיי, תקשיבו, תשימו לב טוב. והנה מוריי ורבותיי, מה זה? קודם כל, שואלים, איך אעשה הרעה הגדולה? ילדים חמודים, ילדים חמודים. איך קוראים לך את הצדיק עם הפאות? נאוריי ואתה לידו. איך? שייל ואתה לידו. נתנאל ואתה קטן שחמוד. אה? ליאל? ילאל. צדיק, ילאל. נגיד לכם מה הבעיה. הם מסתירים לי אתכם, החבר'ה, ואז אין לי אתכם קשר זווית, ואז אתם ממשיכים לעצמכם, עושים לעשות כאן קווה קווה דלאומה, קווה קווה קווה, קרחצת. מהרגע הזה מסתכלים אך ורק על הפרצוף של הרב. וזה סגולה ליראת שמיים. אני בא בלי בגבד בחלום, זה מביא יראת שמיים. שימו לב, זה 30 שנה זוכים את הפרצוף שלי. אמרתי לכם, הוא שאיחרתי לו לפני הסליחות, היה זה אחד מההרצאות שאיחרתי לו. לפעמים גם בלילה יש עבודות בכביש, מאחרים, מה אני יכול לעשות? האמת שפה אתם חינכתם אותי קצת, מושב בן זכאי חינך אותי, אתם מושבניקים, חינכתם אותי בקטע. אני פה, אני מגיע בזמן, אני יחסית. אבל שאר המקומות עדיין לא. לפעמים, כאילו, אתה יודע, מי שרגיל לאחר, גם שהוא רוצה לבוא בזמן, יש לו תקלות. בקיצור, אז איחרתי לו באיזה רבע שעה. עכשיו, רבע שעה לפני הדרשה של הסליחות, אז מה נשאר לדבר? 45 דקות וכולם בלחץ. ושם אתה לא יכול להאריך, כי מגיעים החבר'ה המבוגרים. מתי סליחות כפרה עליך? רבנו, מה קרה, בדלו? מה? אה? מה סליחות? יש לנו מחר עבודה. אתה יודע, אין לך הרבה עם מי לדבר, כן? אז אני איחרתי, אז הוא התקשר אליי, הווייז אמר לי, שתי דקות אני אצלו. הוא אומר לי, הרב לייזר, איפה אתה? אמרתי, שמע, אני מסתרק, ונכנס. הוא הביא לי צעקה, מה מסתרק? תיכנס! הוא לא קלט שזה בדיחה. אתה יודע, אני נכנס לדרוש, באמצע הדרשה אני רואה אותו פתאום, אני חוזר שוב פעם. איך אעשה הרעה הגדולה וחטאתי אלוקים? דרך אגב, אם רעה גדולה, מה אם זה רעה קטנה? אם זה רעה קטנה, מותר לעשות? איך אעשה הרעה הגדולה הזאת וחטאתי אלוקים? מה אומר לה, איך אעשה הרעה הגדולה הזאת וחטאתי אלוקים? וואי ורבותיי, תקשיבו טוב. תקשיבו טוב, יש פה משהו אש.
לא, אה? כן, רק כאילו, כן, תעשה להם הגרלה, זה נראה, כאילו שנייה, אתה אומר, ספרו עוד כמה שמות שמקשיבים יפה, הצטרפו. רבותיי, תקשיבו טוב, וואי וואי. אז מסבירים בספרים הקדושים, שפוטיפר אמרה לי, יוסף, יוסף, אתה כזה צדיק, אתה כזה צדיק, שאתה קיים את כל המצוות, לא קיימת מצוות התשובה. כל המצוות קיימת, מצוות התשובה לא קיימת. לכן אתה צריך לעשות עבירה, עבירה איתי, ואז תזכה לחזור בתשובה, ושבת את השם לוקח ושבת בקולו, גם בתורה, גם חזרה בתשובה זה מצווה מהתורה. יש דעה בראשונים שכי קרוב אליך דבר מאוד בפיך ובכל לעשותו, זה על תשובה, לא רק על התורה אלא על תשובה, אה? יפה. רבותיי, אמר מה לה גברת, אין בעיה, תשובה אין בעיה, אבל למה צריכים לעשות רעה הגדולה הזאת? תשובה אני יכול לטעות במגדיל מגדול, אתה יודע, על הניסים, אתה יודע, לאכול תפוח שיותר מחירה, להריח פפושדו, למה צריכים להגיע לכזה, איך יעשה הרעה גדולה הזאת, תשובה גדולה, עולה חונדולית בהם שזה, בשביל לעשות תשובה יצריך את זה, וואי וואי וואי. טוב, זה תשובה יפה. למה לא וחטאתי לאלוקים, צריך להגיד וחטאנו. אומר הרב דסלר, מרוב שיוסף היה קדוש, הוא אפילו בדיבור לא רצה לחבר אותם ביחד. אם יגיד וחטאנו לאלוקים, אז הוא מחבר אותם בדיבור. יוסף היה כזה קדוש, שגם בדיבור הוא לא חיבר ביניהם, עד כדי כך. כזה קדוש שגם בדיבור אין לחבר! כל זה קודשים, תקשיבו על זה. יוסף הצדיק, ולא מנע ממני להקים אותך, באשר את אשתו. אומרים לו אותו, אותם האנשים על האונייה ליונה, באשר למי? האם אתה באשר? האם אתה מזר יוסף הצדיק שבזכותך הים ינוח כמו שבאשר את אשתו שבזכות יוסף הצדיק הים נח? כך אומר הזוהר. או אולי אתה למי? מי זה למי? יעקב, ששאלו אותו למי אלה לך? למי אלה לך? אולי אתה יעקב, שיעקב אבינו נלחה עם שרו של עשיו, הצליח. אמר להם מוריי ורבותיי, אני לא מיוסף ולא מיעקב, עברי אני, עברי אנוכי, עברי אנוכי, ואת השם אלוקי השמיים אני ירא, אני מרגיש מורא ששיבי לידי, מוריי ורבותיי, אוי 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 אוי, שמחה. גם כשדברים על שמחת החגים בוכים. איי, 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 איי. אני באברהם, וואי, מה כתוב שם? כן, איך יש... מה כתוב שם? מי אתה וכולי, ובאשר למי עשה, אגיד באשר למי הרע הזאת, מה אם תבוא? ואומר עליהם, עברי אנוכי ואת אדוני אלוהי השמה מן ירא, אשר עשה את הים ואת היבשה, ויראו אנשים, יראה גדולה, ואמרו אליו, מה זאת עשית? כי ידעו אנשים, כי בפני אדוני הוא בורח, כי יגיד להם, וואי, וואי. שהם קלטו מאברהם, הוא גם הזכיר להם את שם השם, וואי וואי, שאברהם הזכיר את שם השם בעולם, איזה פחד, והיו אנשים מאוד מאוד, וואי וואי וואי. שמע את אברהם, והוא נבהל, עד כאן. טוב רבי ישראל, עד כאן, עד כאן, זה, עד כאן זה מה שנקרא זוהר, עד כאן זוהר מתוק מדבש, פרשת פקודי. החבר'ה האלה לא היו סתם אנשים פשוטים, היו אנשים חכמים מאוד. הם שאלו אותו רבנו, מאיפה אתה מגיע, מהכוח של יוסף, או מהכוח של ינקב? אמר להם, אני מהכוח של אברהם, אבינו. רבו יסי, מה כתוב פה? הוא מאמר לי, מוירי ורבי, מורון החזון איש, למדנו ביחד. איך למדת ביחד איתו? הוא 70 שנה מעליך, איך? שהוא נפטר, היית תינוק, איך? למדתי מהחזון איש, מורי ורבי. בקיצור, אבל לא משנה. לפרוטוקול זה יפה. אבל רבו יסי, תשמעו מה כתוב פה. אני יש לי היום להביא לכם עצה, חבר'ה. מה זה עצה, חבר'ה? עצה ליום הכיפורים. עצה לכל החיים, אבל בפרט ליום הכיפורים, מה שנקרא לעבור. חברים, אני שאלתי אתכם כבר לפני ראש שנה אם אתם אומרים נתנה תוקף, והבנתי שאתם לא אומרים נתנה תוקף אצלכם, לא נוהגים להגיד. רבותיי, זו תפילה כזאת חזקה, ושם יש בתפילה החזקה הזאת, ומלאכים יחפזון, וכי לא נדע יוחזון, איי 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 איי, ואמרו, הנה יום הדין, לפקוד על כל צבא מרום בדין, לא יזכו בעיניך בדין. בהמשך, בכל בעולם יעברו לפניך כבני מרון.
כבקרת רועה דרום, אוויר צונות תחת שבטו, כן תעביר ותספור ותחתור ותכתוב נפש כל חי. איי, ותכתוב את גזר דינם, כמה יבראון וכמה יבלדון, מי יחיה וכו'. איי, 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 איי. כולם רועדים. מלאכים יחפי איזון. המלאכים רועדים, חברים. המלאכים רועדים. מי אנחנו? איך אפשר לעבור בדין? אלוקים, אל תדאג, השנה יהיה בסדר. חבר'ה, זה לא צחוק. זה צחוק. יהודי צריך לצחוק כל הזמן. למה? כי יש לו את הקדוש ברוך הוא. הברושר פרוינד, היורצייט שלו אחרי כיפור. פעם אחת עולה לאוטובוס והיה שם פקק. אז הוא אמר לנהג, אני לא מבין מה אתה בפקק. מה הבעיה? תסע קדימה. הוא אומר, לא, יש שם משטרה, אני פוחד. מה, אתה פוחד מהשוטר? שוטר, אתה יודע, בדרך כלל שוטרים לא, לא, לא כולם, אבל גם לא, לא כולם, אתה יודע. אתה נגיד, מה יש פחד משוטר ברעיון, כן? ויש מצב שאפילו, כאילו, זרקו אותו מהסופר, אז הוא הולך להיות שוטר. ולא קיבלו אותו מהסופר. כאילו, בקטע של ה... לא, לא כולם, חס וחלילה, כן? אבל גם לא, לא כולם. סיפרת לכם את השוטר שבא להתקבל למשטרה. שאלו אותו כמה זה 505, הוא אמר 9. הוא לך, יש לך עוד הזדמנות. רגע. 9. כל הפעם האחרונה, מה שנייה, רגע. אמרו לו, טוב, לך. למחרת התגשרו, אמרו לי, אשתו שהוא יתקבל. אבל היא אמרה, אבל זה 10, הוא אומר, כן, הוא היה הכי קרוב. שם להם. צוחק. מה אתה פוחד מהשוטר? לא. חבר'ה, למה אנחנו פוחדים במשטרה? אני אגיד לכם למה. למה? כי אתה יודע, שמע, זה לא נגמר בשוטר. השוטר יש מעליו קצין, והקצין יש מעליו זה. וקיצור, זה מערכת שלמה. אתה יכול להגיע... עם השוטר הזה אתה יכול להסתבך עם הרבנית מיארה ניאגרה, זאת היועצת ניאגרה. אתה מבין, הפרטתי את הבחור ישיבה, היא מאוד אוהבת בחור ישיבות הרי, כן? היא כל היום הרי תורמת לכוללים. יש לה הוראת קבע. עזוב אותך, הזויה לגמרי זאת. מי זה? אמסלם. אני יכול היה לה... עזוב אותך, מפגרת לגמרי, דפוקה במוח, עושה פנים. תשמע, יש לו דברים, תשמע, חבל, אתה יודע, כן. תשמע, בוא נה, הוא מדבר יותר חזק מהח"כים החרדים, בקטע של ההשקפה של התורה. הוא מדבר על בחורי ישיבות, יש לו השקפה יותר. אז עם אורבך, איך יצא? אורבך! אתה יודע, אורבך! אתה משקר כמו שאתה נושם! ואז הוא אומר לו, העולם הזה לא נגמר בכנסת, יש גם עולם הבא. אתה עם כיפה על ראש, זרוק את הכיפה שלך בפח, אתה עושה חילול השם, חתיכת הזוי. ומה תגיד בעולם האמת? אתה יודע, אורבך, העולם לא נגמר בכנסת, דבר כמו משגיח. עם חולצת קבילו שחורה, אתה יודע, כאילו, זה גם חבר כנסת, גם כזה מושב בן זקן, הכל ביחד. קיצור, שיהיה הלאה. אז אומר לו, רב אושר, למה אתה פוחד מהשוטר כי הוא מקושר? הוא אומר, כמה צריכים לפחד מיהודי? יהודי הוא קושר לבורא עולם, וואי, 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 וואי. הוא אומר, אנחנו פוחדים משוטר כי הוא קושר למי? לדרג הגבוה. הוא אומר, כל יהודי קם בבוקר, מקושר, אלוקיי, נשמה שנתת בי תורה, מקושר לבורא יתברך, וואי וואי, איזה פחד צריך להיות ביהודים, לכן כולם רועדים מאיתנו. עכשיו, חיזבאללה פוחדים לשים מנהיג. הבנתי, הם לא רוצים מזגנים, לא כלום, אז הם לא צריך, הם פוחדים מפיצוצים, לא צריך מזגן, לא צריך, אין כמו האוויר של בורא עולם, לא צריך, לא צריך. אז הם לא צריך מזגנים, לא כלום, לא צריך. נגד טלפונים, זהו, הם חזקים, אתה יודע כמה כנסים עשו שם נגד פגעי הטכנולוגיה, מלא, חבל לך הזמן. הזמינו אותי לדרשה בסרטים בתשובה, אמרתי, אני לא יכול להגיע. קיצור. רבי ישראל, תקשיבו טוב, חברים יקרים. באמת, אתה פוחד כי הוא מקושר, רבי ישראל, כל יהודי הוא מקושר להשם יתברך, הם רעדו ממנו. וואי, אתה הבן של אברהם, אבינו, עברי אנוכי כבית השם אלוקי השמיים ונהרי. וואי, הוא היה ספוחד מאברהם. אז רבי ישראל, עד כאן, אני רוצה להבין מה הפחד, והשאלה שלי, כמו שאמרתי מקודם, למה באמת קוראים את מפטיר יונה? אז אמרנו, לפי המשתה ברורה, תראו צריך את המשתה ברורה, למה קוראים מפטיר יונה? נו, תעזרו לי, מה הקראתי לכם? נו, מה המסר הראשון? אין לאן, אין לאן לברוח. כן, יפה. הניגון הזה הולך ביפה באל אדון, דרך אגב. אל אדון, על כל המעשים,
ברוך הוא מבורר בביכול הנשם. זה מאוד יפה ברכת הזה, כן? עוד כמה, כל פעם נלמד ניגון חדש בקרה. רבי ישראל, תקשיבו טוב. זה פשט של החפץ חיים, אבל יש עוד יהודי, גם גלזר חיים בבני ברק. אני יש לי פשט אחר בסייעתא דשמיא, כמובן, מה שכזה, על פי הזוהר שהקדמתי לכם מקודם, שהיה פה כל עניינים, הם שאלו אותו מאיזה כוח אתה מגיע, מאיפה הכוח שלך? הוא אמר להם, אברהם, אבל זה הכוח. בן אדם עליך נרדם, קום קרא אל אלוהיך. רבו ישראל, הרגעים האלה של, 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 של המפטיר יונה, שמלכה לפני הנעילה, זה הרגעים ששם צועק לנו המפטיר ואומר לנו הנביא, בן אדם עליך נרדם, ככה ממשיך הזוהר ואומר, קרום קרא אל אלוהיך, הוא אומר שאדם יושן, אדם ישן, הולך בכיתה הספינה, נעלם, הספינה אומר הזוהר זה הגוף, אדם נרדם בתוך הגוף שלו, תעבוד, אוכל, עובד, אוכל, יושן, עובד, אוכל, יושן, עובד, אוכל, יושן, טק, טק, שבת, יושן, הולך בצל שבת, אחרי שבת שהוא אכל, איפה אני מטייל אחי? איפה סוד הרביעית כפרה עליך? בוא, בוא, פלק, לק, לוקח לפה, לפלפית מבני אדם, קלק, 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 קם אחר בבוקר, מה אוכלים אוכל בוקר? אכלת, בוא נה אחי, אכלת כמו ג'מוס אחי, מה אתה, אתה אכלת שתי מסעיות של טרה בשבת? לא, להוריד את האוכל, חייב להוריד משהו, את האוכל, מה זה צום יום ראשון אחי? הוא לא מספיק משהו אכל שלושה ימים בראש שנה אחי. אכלת סימנים את הראש של הכבש עם רימון ביחד הוא אכל. מה? לא אחי, אל תיגע לי בגוף. אדם הולך לישון תחת ערכתי הספינה, יאי יאי יאי, אומר הזוהר הספינה זה הגוף. ואז באה רוח שערה לספינה, אומר הזוהר, מביאים לו חולאים, כך אומר המתוק מדבש. פתאום מתקשר הרופא, שלום, אני מדבר עם מר כהן. כן. לגבי הבדיקות שעשית לאחרונה, אני רוצה להיפגש איתך, בסדר, תבוא לדבר איתי בארבע עיניים. בום בום, בום בום, יבויה. מה זה, המוני שמון, מה קרה? אלוקים, רק עכשיו קליתי מקרן, לא חבל. עדיין לא עושה את אותו מהפספסים. לא אכפת לו על זה, אכפת לו למקרר, לא אכפת לו למות, אבל היית אומר לי לפני, לא הייתי קונה אם אני מת. לא חבל, כולם ייהנו, אני שילמתי, בבא. אתה הלך בחשבון שלי. יו, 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 אני סיפרת לכם פעם, מתקשר ההוא מהקופת חולים, יש לו קול, קוראים לו רומן. שלום, גברת גלאזר. תודה רבה. לאור נמצא. תגידי לו שאני צריך אותו דחוף. שים קשר לליאור, הוא רוצה אותך דחוף, הרופא. אמרתי, מה דחוף? מה דחוף? מה קרה? חבר'ה, הלחצתי, אמרתי, בנו של עולם, אוהב לחיות. אני צעיר, תנו לב. שיר של אחד הגאונים. אחרי יומיים תפסתי אותו מהפחד, הוא לא עונה לי גם. ואז הוא אומר לי, ליאור, אני צריך מזוזות לחנוכת בית, אתה יכול לעזור לי? אחי, חנוכת בית, אחי. הורדה לי את הלב, נשמע. אני צריך בית ללב, נפל לי הלב. צריך מזוזות, החונדול הזה. חמול או אחלה, כן, שימח אותי במזוזות. אמרתי, לך תדע מה? לך תדע מה? מה, שם מרחם? איי, אומר הזוהר, שהאדם נתחיל להירדם בגוף, מביאים רוח שערה, פוח, פתאום אשתו מתהפכת עליו. כמה אנשים, באמצע החיים אשתו מתהפכת. שמעתי הרבה סיפורים כאלה. תגידי, מה קרה? נכנס בשד? לא, לא, אנחנו לא מתאימים. מה לא מתאימים? לאן תלכי? לא, אני פורצת לעולם הגדול. גברת, את בת 50, מה, מה זה? לא. היא הרבה רוצים אותי. מי? סוחרי עתיקות? מי רוצים אותך? מה, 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 זה צעיר, אחי, זה צעיר, כן? קיצור. אבוי סי. זה כל זה לעורר את הרוח שערה. בן אדם מעליך נרדם, קום קרע בתחנונים שפוך שיחה, ראש סליחה, מה אפשר? עמוד כגבר והתגבר, עמוד כגבר. היי רבו ישי, אל תירדם בתוך הגוף שלך. ימצאו אותך גם שם בפנים. ירקתי הספינה, אני בסדר, אני בקטנה. כאילו, יש הרבה אנשים, אני אגיד, שמע, אני 50 שנה חי, הכל טוב, מתחת לרדאר, הכל טוב, לא מעשן, לא משחק סנוקר, כבודו, הכל טוב. אלוקים מצפה לך הרבה יותר, חביבי, קום קרא אל אלוהיך, אל תירדם. מה נראה לך, שבאת לעולם בשביל הספינה הזאת? לאכול, לישון, ולאסוף עוד אוכל שתאכל, עוד כסף שתאכל עוד לישון? לא לילדים, לילדים, אז למה הם עובדים הילדים שלך? כן, אני מחפש מי הילד שנהנה, אתה שואל את הילד של הילדים. הילד שעובד כמו חמור, הנכד גם, כמו סוס, כן?
לפחות לנכדים שלו, עובד כמו חמור, נענני, נעני, עבד, נענני, כמו שכתוב בזוהר. זה זוהר מפורש, זה לא אני. רואי ורבותיי, יום הכיפורים מעורר אותנו. אל תירדם בתוך הספינה ולא בירכי, אל תשחק אותה טמבל, אחי. מושון שלא תעבוד עליי. איפה הם היו? מה הם דברו? הר הר. אני לא שומע. היזהר, יבוא סלבדור. הדור, הדור, מה אני צריך ל... רבו ישראל, עד כאן, זה משנה ברורה, אבל אני חושב שהבאתי לכם את המשנה ברורה. מי מוציא כאלה דברים מהמשנה ברורה, חבר'ה? מי? מי מוציא? לא שאני מתגאה. אבל מי מוציא כאלה דברים, חבר'ה? לא, אני לא על עצמי, על הרעיון, זה אש. לא אני, לא אני, מה שאמרתי. לא, באמת, זה באמת כבל הרעיון. אש, אך. בואי צבל שהיא שאלה למדנית. נדרין צדיק זין עמוד א', הכובש נבואתו חייב מיטה. כגון מן, כגון יונה בן אמיתי. יש לי קושייה מנקרת בראש, כי יש לי ציפור בשתי סלעי מילת. אם יונה בן אמיתי כבש נבואתו, איך הוא התנבא עוד פעם בשנית? הרי חייב מיטה. מה תגיד לי, הוא עשה לשם שמיים? רצה לשמור על עם שלא יקטרוג על עם ישראל? מה, אתה יותר חכם אלוקים? מה הלך כאן? נפטר רב גדול בישראל בתשפ"ב, או ג', תשפ"ג, סליחה. רבה ורמות לך אזרחי. קודש קודשים, השנה הוא נפטר, נכון? השנה הוא נפטר. השנה, השנה. קודש קודשים. גאון עולם, הוא מביך קירה. הוא מביך קירה, ואז הוא אומר, שיונה בן אמיתי, כתוב שמה, והתנבא בשנית. למה כתוב שהוא מתנבא שנית? הוא אומר, והתנבא בשנית, הוא אומר, יש לחקור, האם הנבואה השנית היא חלק מהנבואה הראשונה, או שהנבואה השנית היא שנית לגמרי. הוא אומר, חייב להגיד שזה נבואה, אותה נבואה, למה? כי אם כן, מה הוא אומר שנית? אני לא אומר שנית. אם זה היה כביכול נבואה אחרת, הוא אומר, והתנבא שוב. כשאתה אומר שנית, מה ממש בכאן? אותה נבואה הוא התנבא פעם שנייה. אז במילא, הקדוש ברוך הוא גלגל שעדיין זמן הנבואה לא נגמר, ולכן יונה עדיין לא עבר לכובש נבואתו. זה הלמדנות של רבו חמוד חזרחי. רבו יסע, אני רוצה לקחת פה את העומק של הדברים, עם המוסר. ברשותכם, סיפור על דבקות. תראו איך אני פותח חלון, בתוך החלון יש דלת. לוקחים מהדלת שמאלה, בענייני דבקות. משם עוד פעם שמאלה, וחוזרים עוד פעם לאברהם אבינו וליונה בן אמיתי. ותראו מה יצא לנו פה, רבו ישראל. אנחנו בכיפור הזה, תשפ"ה, יהיה הרבה יותר גבוה משאר הימי הכיפורים בסייעתא דשמיא. תקשיבו את היסוד. בעזר השם. אתם יודעים שהיו צדיקים שבקריאת שמע אמרו לתלמידים שאתם שמור עליי. למה? כי אם הוא לא שומר עליו, הוא מת. רמה מפנו סופר עליו את זה. נועם אלימלך, נועם אלימלך כל תפילה כמעט היה מתעלף. ושמרו עליו, פעם אחת לא שמו לב, הוא נפטר באמצע תפילה. הלכו לאח שלו, רב זושי, אמרו לו, מה נעשה איתו? אמר, תביאו מחלל שבת שיגע בו. נגע בו מחלל שבת והוא קם. מחלל שבת נגע בו ואז הוא קם. זאת אומרת, כל הצדיקים. ועל פי זה מסבירים, הרב דוד אבוחצירא, יש לו ספר יפהפה שנקרא שערי תפילה. מאוד יפה, מאוד יפה. אני לא יודע אם יש חסיד שבקיא בספרי חסידות כמו שרבי דוד בקיא בספרי חסידות. הוא מביא שם שיעקב אבינו פגש את יוסף, אז זה רגע מרגש. עכשיו זה בא... ולטובה... נני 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 נני... מתאים, נכון? מתאים לקטע הזה. אם היה חומש מנגן, זה עכשיו, זה הניגון, זה הניגון. נני היו ימים... ליבי נדם, יש גם בפסית. יוסף יוסף, קוג'ג רב ג'ונם. נא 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 נא, בא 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 בא, כן. מקווה שחיבית את המחם. זה עוד אורות. יואו, יואו, חייב לרשום את זה, כי יש פה שתי דברים צריך לרשום שאני הולך לרכב. נכניס את זה לעסק. יואו, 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 יואו. חבר'ה, מה, איזה מפגש. כולם מתרגשים. זו המנגינה שמתאימה, באמת המנגינה, וואי, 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 וואי. זוכרים את המנגינה הזאת? שקראנו את הספר אבא גנוב. היי רבו ישראל. ואז, איך שיעקב נפגש, אבא, יוסף! אבא,
יוסף! ניי, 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 ניי. פתאום, יוסף בא לחבק אותו, ואז אבא, שמע ישראל, אדוני, אלוהינו, אדוני אחד. נהיה אשכנזי קר. ואהב סו, איס, אדוני, אלוהיך, בכל לבבך, בכל... אבא, כפר עליך, תזדרס. געגועים, ג'ונה. לב שלי נפל בנעליים, בבא, מה קרה? רגע. זה, עשיתי לכם את זה ליטאי. אפשר גם לעשות את זה פרסי. קיצורי זמן. זה הזמן להגיד קריאת שמה, וליטאים פה שואלים שאלה. אם הגיע הזמן קריאת שמה... למה יוסף לא עשה קריאת שמה? תדאח! אם לא הגיע... אז למה יעקב קרא קריאת שמה? מה תגיד, להתפלל פועלים? פועלים, אני קורא לזה מניין תרח, אתם יודעים למה זה תרח? כי אברהם תיקן שחרית, כאילו תרח תיקן לפני שחרית. אומר הרב דבר רבי דוד אוחיון, שמביא בספרי חסידות, שאם הנועם מלמלך היה עושה קריאת שמע, אומר לעולם הגיע זמן קריאת שמע. אבל אם הנועם מלמלך היה קורא קריאת שמע ומתעלף מרוב דבקות, אז יעקב אבינו לא כל שכן שהיה מתעלף ומת מתוך דבקות. לכן יוסף היה השומר של יעקב שלא ימות מתוך דבקות. ואז הוא שואל את זה, יש פה שאלה, מה השאלה? מה השאלה, חבר'ה? איפה? רגע, איך שחררו את יעקב לבד? ומה היה לפני כן? לא מצאנו. משם יסוד, מספר שנקרא פרי צדיק, אם אני לא טועה, הבצדוק מלובלין, הוא אומר, אם אני לא טועה את זה שם, היה לו ויטבסק, הוא אומר ככה, תשיבו אותו, רואי, זה יש פחד. הוא אומר, שיהודי בצרה, תקשיבו רבי, תקשיבו, תקשיבו, זה יסוד. שיהודי בצרה, זה לא חוכמה שהוא רוצה למות על קידוש השם. כי בתוך תוכו הוא לא באמת בא מדבקות, הוא רוצה להיפטר מהצרה שלו והוא מעדיף לתלות את זה בקדוש ברוך הוא. שיהודי בצרה, הוא עושה קידוש השם, הוא רוצה למות, הוא לא באמת רוצה למות. הוא רוצה להיפטר מהצרה, מהצער שיש לו, לכן הוא תולה את זה בקדוש ברוך הוא, זה פחד. הוא אומר, לכן יעקב כל השנים האלה לא עשה קריאת שמע בבסירות נפש, עד כדי כלות הנשמה, כי הוא פחד מנגיעה אישית שמה רוצה למות מעולם בגלל הצער אצל יעקב, אצל יוסף. אבל עכשיו שהגיע ליוסף, מה אומר לו? עמותה הפעם. עכשיו אני יכול לעשות קריאת שמע וגם למות אני יכול. כי עכשיו אני שמח באמת, ועכשיו כל העניינים זה דבקות בבורית. וואי, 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 וואי. עכשיו. רבותיי, זה... חסידות. אבל יש בעלי המוסר אומרים משהו יפה. שזה אני רוצה פה להדגיש, וזה זה, זה היסוד שלנו במסר, והמסר, ואני, כמה שיפוצים קטנים, כמה תדריכים קטנים, ויוצאים לדרך. רבותיי, יעקב אבינו בטח שהתגעגע ליוסף, אבל יעקב אבינו עברו עליו הרבה דברים בחיים. יעקב הבין מה ששר עדי רן בשיר שלו, קריאו את השיר שלו, בן אדם צריך לעבור בעולם הזה כמה גלגולים עד שהוא קולט שישר צער מאוד איכות השערה יש הקודש ברוך הוא יש הקודש חבר'ה סליחה שאני לא רוצה לבאס אתכם חבר'ה יש פה עזרת נשים? בעדינות אתם זוכרים שהיינו מאורסים איזו התלהבות? איזה שמחת חיים, הלב שלך מלא. עכשיו אוהבים את האישה חווה זמן, אם אשתי שומעת, היא לא שומעת, אבל אם שומעת, אוהב 100%. אני גם עובד אצלך. רבותיי, אבל איזה התלהבות הייתה בהתחלה, למה? חשבנו לשמוע חתונה, זה וואו, זהו, זה היה הטופ. כשאני התחתנתי בשנה הראשונה, לא הבנתי איך אנשים נישואים 12 שנה והוא לא מחוייך, הוא לא מבסוט. אבל מה, אתה מתחיל לחיים, רואה, תשמע, לא פשוט, אחי. לא פשוט. זה מורכב. קודם כל זה אשתך, אבל זה גם עסקת חבילה, זה כל המשפחה שלה. עם כל הביטוח לאומי שמסביב. ואחרי זה גם יש ילדים שיוצאים על הביטוח לאומי שיש במשפחה שלה, או שלך, כן? מתחברים להם כל מיני...
מחלקות בעירייה שלא חלמת אליהם. החיים מלאים בתלאות. וואי, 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 וואי. הים סוער, חבר זה. הים, הים, הים. בואי, סי. לאט, לאט. אדם קולט בהתחלה, הוא בטוח אשתו. ואתם יודעים, אישה מאכזבת. האישה בטוחה בעלה. בעלי גם מאכזב. אולי הילדים, ואז הילדים גודלים, אתה קולט כל החיים, השקעתי. מה השקעתי? איך אומר רב אהרון רטה? הלוואי שלא יצאו מכיסי השם. יש במסכת בבא בתרא דף קוף למד ג' במשנה, אדם שרוצה להעביר את הנכסים שלו לילד אחר. אומרת הגמרא, מחלוקת אם הוא רשאי לעשות ככה או לא, מחיים בתורת מתנה הוא יכול, בתור ירושה, מחלוקת רבי יוחנן בבוקר ורבנן, לפי רבנן אסור לו, זאת אומרת, נהיה למה שכתוב בתורה. צריך שיהיה שווה בשווה, חוץ מהבכור שהוא חצי, שהוא מקבל פי שתיים. אמר רבן שמעון בן גמליאל, מותר לאבא להעביר את הירושה מילד בן אדיוט לבן חכם. ילד שיצא לתרבות רע. הגמרא דנה, האם רבנן חוקים על הרשב"ג, או על רבן גמליאל? מסכימים שמותר לקחת ילד? אני מכיר הרבה אנשים בבני ברק, חברים שלי טובים. ברגע שהילדים שלו, הוא שם אותם בישיבות, ברגע שהוא ראה שהילדים לא בישיבות, כל החסרונות שהוא חסך פתח, אמר, מה קרה? למי אני אחסוך? של המאה ארצות? פתח! סתם כל העניין הזה שבכלל מרגילים את הילדים להיכנס לעניינים האלה, ואז הילדים מצפים לירושות, זה סתם חולה רעה שנכנסה בדור שלנו, כן? מה הילדים צריכים להתעסק בזה בכלל? אצלנו היה כאלה דברים, מה שנתנו ההורים, ברכה, ממשיכים קדימה. היום השם ישמור ויציל. היום גם שההורים משאירים ירושה מפורשת שהכל שווה ושווה, גם את זה יש מריבות. הם יריבו. על בית של 2 מיליון, יש 15 אחים, בכמה למכור אותו? האם בעוד 100,000 שקל, ואז כל אחד יהיה לו עוד 1,500 שקל? ב-20 שנה זה תקוע. אין שכל, שאין תורה אין שכל. רבותיי, אמר רב נחמן לאחד התלמידים שלו, תשמע לי, בחיים שלך אל תשב בבית דין שאבא מעביר את הירושה לילד אחר, גם לא מילד רשע לילד צדיק, וגם לא מבת לבן, מבן לבת, מבן לבת. למה? אתה לא יכול לדעת מי יצא מהילדים שלהם. הוא אמנם ירד מהדרך, יכול להיות שיהיה לו איזה נכד קדוש. אתה לא יכול לדעת מי יצא. יכול לדעת מי יצא בכלל. בחיים שלך אל תעביר ירושה, אל תשב בבית הדין שמעבירים מירושה לירושה. אבל כמו שאני אומר, חבר'ה, ילדים מאכזבים. חבר'ה, אדם חי, גיל 30, רבי שלמה כותב שבסימן תקפ"א, שכבר בגיל 25 אדם קולט שהעולם הזה זבל. הוא אומר שבגיל 25 אדם חושב על הזקנה. גיל 30 עוד יותר, גיל 40 עוד יותר, בינה, הוא מתחיל להיות חכם, בוא נה. מי שעבר פה את הגיל 40 יודע, וואי, כל מיני דברים שהתלהבתי מהם לפני כן, לא מתלהב בכלל, למה? שמע, אחי, זה. לאט לאט האדם קולט שאין כלום בעולם הזה חוץ מהשם יתברך, רק הבורא יתברך. כל שלב בחיים אתה לומד את זה בווריאנט אחר. יעקב אבינו ראה שהוא מתרגש מאוד מיוסף. הוא אמר, רגע, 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 יש לי פה עכשיו אהבה גדולה לבן שלי שאני אוהב אותו. אבל כל העולם התכלית זה לאהוב את השם יתברך. את האהבה הזאת אני מקדיש לתכלית. זה יעקב אבינו. את האהבה הזאת אני מקדיש, זה יעקב. יצחק, מה היה אצל יצחק? יצחק, האבא של יעקב בדרגה יותר גבוהה. אין לו בכלל אהבה. עקדה, עולה תמימה. אוי אוי, במצוותיך השנם נזהרים, ואחריך לא מערערים. ילד ב-37 הולך לעקדה ושתיהם בורות, עוקד ועל... אותו דבר אברהם ויצחק, כמו בעלי תשובה, עוקד ועל נקד, בורות. אברהם, הסבא בדרגה הכי גבוהה. לא רק שאין לי כלום, אני, יעקב, מקדיש לקדוש ברוך הוא. יצחק, כל כולו עולה תמימה. אברהם אומר, אני אדאג שכל העולם ידברו עליו. אני אודיע אמונתך בפי, האמנתי כי אדבר. שיראו אותי אנשים, ישר ייזכרו בבורא יתברך. זה אברהם. שהוא אמר להם, עברי אנוכי ואת השם אלוקי השמיים אני אראה. אמרו לו, וואי וואי, ויראו אנשים מאוד, למה? כי אם אתה מזרע אברהם, אז זה קשור. אם היית אומר יעקב, יעקב זה משהו אצלו המקדיש להשם ולמלך. יצחק מבוטל קורבן. אבל אם אתה אברהם, הרי אברהם דאג שכל גוי בעולם יצעק את שם שמיים. וואי וואי וואי. ויראו אנשים מאוד. שהם שמעו את העניין של אברהם. ולכן, אם אתה אברהם, באת בשבילנו. לכן חזרו בתשובה, זרקו את העבודה הזרה. שאחרי זה הם ראו איך היונה בלעת, איך הדג בלע את יונה. וגם שהדג פלט את יונה, הם רצו ליונה. תחזירו אותנו בתשובה, עזרו אותם בתשובה. הם קלטו, אם אתה עברי, אז אתה באת לעבר כל העולם. אתה באת לקדש שם שמיים. זה השם פה.
ולכן הקדוש ברוך הוא השאיר את יונה בנבואה, למה? כי הנבואה הזאת באה להגיד, חביבי, אתה לא רוצה שיהיה קטרוג על עם ישראל, בסדר, אבל מה עם הגויים? הם לא צריכים להכיר את הבורא יתברך. הוא אומר, ביום הכיפורים מגיעים לכזאת השגה, לפני, כי ביום הזה יכפר אליכם לתאר אתכם, לפני השם תתארו, מה הכוונה? אתם צריכים לעמוד לפני השם, מה הכוונה לפני השם? אתם, הפנים של השם, שרואים אתכם, נזכרים בשם השם. וואי וואי, תקשיבו, חבר'ה, אתם מוחזים אותי או לא מוחזים אותי? אני ברכתי לכם? או שכולם מוחזים? דיברתי לאט וכליל. זאת אומרת, התכלית שלנו, שמסתכלים עליי, תראה איך הוא מבסוט. תראה מה זה, בוא נעמור, יש לו כיפה על הראש. חבל על הזמן, הלוואי עליי ככה. איזה יופי. תראה, הוא מאושר. תראה, הוא מתפלל. סליחה, מה זה? סידור. סידור? מה? כן. וואו, יודעים מה זה, וואו, וואו. וואו, תראה את הבנה. השכן הדתי הזה, השכן הדתי. תראה את השכן הדתי. רבותיי, זה היסוד של מפטיר יונה. מפטיר יונה בא להגיד לך, יונה, תפסיק לחשוב על כתרוג. כן כתרוג, לא כתרוג. תפסיק עם זה. תחשוב על כבוד שמיים, שכולם יצעקו שמה ישראל, שכולם יגידו, השם הוא אלוקים, השם הוא אלוקים. וואי, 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 וואי. לכן קוראים מפטיר יונה. רבותיי, מה העצה היחידה שלנו בדין? אומר רבי ישראל סלנט, אין שום עצה. העצה היחידה זה רק לזכות הרבים. העצה היחידה למענך אלוקים חיים. אלוקים, אני לא חי בשביל עצמי, אני חי בשבילך. תגיד אלוקים, כדאי לך להשאיר אותי. אני בעבודה אעשה קידוש השם, אני בבניין אעשה קידוש השם. כמה אנשים דיברו איתי, ובזכותי הם באים לשיעור תורה. רק הם מסתכלים עליי ועל הילדים שלי. רבותיי, למענך אלוקים חיים, שהרב יצחק יוסף סיפר, ואני זוכר, בימיו האחרונים של מרן, אבא. ניגשתי למרן, אבא. אמרתי למרן, אבא, כבודו, הוא היה שבור, הרב היה, מה זה, כבר הגוף שלו היה שבור. אומר רבי יצחק, תתפלל עליי, אני רוצה לחיות, אני רוצה לחיות. לא סיימתי עוד את כרך י' א' ביבי העומר, אני חייב להוציא אותו. למענה, חילקים חיים. רוצה לחיות, שלהוציא עוד כרך, עוד שיהיה עוד הלכה בעולם, עוד תורה, עוד. אני רוצה לחיות. למה רוצה לחיות? בגלל שכואב לו? זה לא מעניין אותו הכאבים בדיוק. מעניין אותו מה עם כרך י' א', מה עם כרך י' א' ויביר. למענך אלוקים חיים. חבר'ה, אפשר להאריך בזה עוד הרבה, אבל אני עוצר שנייה אחר כאן לתדריך קצר ואני מסיים. חברים, זה העצה היחידה שיש לנו. שכל מי שיסתכל עלינו, יחשוב על הקדוש ברוך הוא. איזה מידות, איך הוא מבליג, איך הוא מוותר. רב אפי היקר, אני חשבתי שבגלל זה, בגלל זה, אלוקים מאוד מקפיד על בן אדם שנכנס ביום הכיפורים עם קפדה בלב. תקשיבו טוב, חבר'ה, מה כותב השלה הקדוש, זה מופיע גם בזוהר הקדוש, בפרשת ויקל, בדף רש פי וב. מי שיש לו שנאה ביום כיפור, אומר הזוהר, זורקים את כל התפילות שלו לרפש וטית, ונשמתו מעשית רעך רחיביה, הנחש בישה, אומר ומלמד שכל מעשיו פגומים ומקולקלים. אתם שמעתם מה אמרתי עכשיו, חבר'ה? זה זוהר. אומר, לא זוהר הרגוב, זוהר הקדוש. אומר זוהר הקדוש, מי שנכנס, לא, יכול להיות שאמרת לבן אדם שאתה בוכה לו, אבל בלב עדיין יש לך קפדה עליו, זה מראה שהנשמה שלך מלוכלכת, ויש לך קפדה, הנשמה מלוכלכת, מהערב רב, ומלמד שכל מעשיך פגומים ומלוכלכים. בוא'נה, מה אתה רוצה? בוא'נה, פגע בי, אחי. בוא'נה, פגע בי הזבל הזה, פגע בי הנבלה הזה, פגע בי. אתה כל כך חושב על עצמך? מה קרה? מה קרה? אתה לא חייב להיות חבר שלו? אמרת לו שלום, שלום, אין בעיה, אף אחד לא חייב להינזק בגלל. התורה לא אומרת לאדם להיות פרייר. תהיה אתה שם, אבל הלב נקי, נקי. מי שלא מנקה את הלב, לא נהיה. אומר הזוהר הקדוש, הוא לא, התפילה שלו לא עולה לכתר. זורקים אותה לרפש וטית. מה זה רפש וטית? מזהיר המסביר המתוק מדבש, רפש וטית. סמי ולילי, רפש וטית, סמך מם, והיא הזה, לילי. למה? כי כל העניין של הימים האלה צעקת, מלוך על כל העולם כולו בכבודה. וינשא על כל ארץ ביקרך, והופע באדר גונך, הכל יושבת, תבל ארצך, כן, אה? תן פחדך, אדוני אלוהינו, לכל מעשיך, ומדך כל מה שבראת. איזה כבוד שמיים, ובכן, ולך אתה עלי קדושה, כי אתה אלוהינו מלך. מקפיד עליו. איפה המלך? מה, אתה כל כך אני ואני ואני פגוע? הרב חיים רבי אורי, חברים מגירים, חברים מגירים.
אני לא יכול לסבול את הקפדו, בקפידו, יא מפגר! הוא מקביד. אני מימי לא הקפדתי על אף אחד, הרי אני מוכל וסולח, ואני לא מבין דאור לציון שאומר בקריאת שמע, שאדם מקביד על מישהו, אז הוא לא יגיד הרי אני מוכל וסולח. הוא אומר, לא מבין את זה. למה לא אומר? אני מתפעל עליהם, שיהיו בריא, שיהיה לא טוב, שיהיה לא זה. הוא אומר, שיעזוב אותי בשקט. אמר, אומר, חברים, אני גם, כל לילה, אני אומר, אלוקים, אני מוכר למי שפגע בי. אני גם מוכר למי שעתיד לפגוע בי. אומר, אני מבקש גם לא לבוא לקבר שלי. תנו לי שעון, תנו לי שעון! זה עבד השם. זה עבד השם. איי, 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 רבותיי. מה קרה לכם? מה קרה לנו? קפיד על האום? חמותי? היא לא תראה את הילדים, אחי. היא תמות. אולי בהלוויה אני אבוא, בשביל להגיד, הודו להשם כי רוב ישמו. הודו לאדוני כי רוב ישמו. רבי ישראל, תקשר לך מותך, תגיד לך מתי יקרה, שאלוקים ישמור אותך אצלו בבית גנזיו, עמוק עמוק. משפלה וחייך, אין כמו הקוסקוס שלה. תענוג, חיות, כל גרגיר שם, משהו, תדבר, תן לך, תפרגן, יאללה, זרום. אתה יכול לשאול רב, אתה ללכת, אתה לא ללכת, חכם לבצע, לא תהיה להתערבב יותר מדי אם אתה מרגיש שהם מזיקים לך כל מיני אנשים, משפחה וזה, אבל זרום, רבנו, זרום. עבד השם יודע להסתדר עם כולם. חילונים חולים עליו, חרדים חולים עליו, מזרחיסטים חולים עליו. כל משהו, זה פנס. היום, אתם יודעים, אני גר בבני ברק. והיום, השכן שלי רצה לעשות יציקה בסוכה שלו. יש לו סוכה שמסכן, לשינו עליו פעמיים, פירקו לו אותה, 60,000 שקל הוא הפסיד. אז כאב, ועלי ברוך שם, הוא מסר נפש, עשה עוד פעם. לפני כמה שנים. ואתמול הוא התקשר אליי, הוא רוצה לעשות יציקה בשביל לשים פרגולה נורמלית. והוא פחד שכשיראו עוד פעם, מסעית באה עם זה, עוד פעם הלשינו ועוד פעם. אשתו הייתה אתמול בלילה בחרדות, מתקשרת וכו'. היום בבוקר כמו יום הדין, אשתי על הטלפון. היא אומרת, אל תדאגי, יהיה בסדר, הכל יהיה בסדר, חלון ליד חלון, אל תדאגי, אשתי עוזרת לה, הכל בסדר. טוב, מגיע מסעית עם סחורה, עם הזה, של לעשות את הריצוף, את היציקה. ואצלנו השביל צר, שזה שביל צר, החניה היא מאוד מאוד קטנה. בעניין ליד יש חניה ענקית. רק ביקשו שירימו את השער, להרים את השער החשמלי, נכנסת המשאית, מורידה את הסחורה והולכים, זה הקושי יותר קל לקבל. זה יחסוך איזה חצי שעה של ניווטים וזה עשר דבר. אז התקשרה לאשתי, אשתי אמרה לה, הנה הטלפון שלה, ויש לי טלפון של אחת מהשכינות פה בבניין הקודם. מתקשרת אליה, אומרת לה, לא! לא נכנסים! לא נכנסים! אומר לה, סליחה, אני לא עושה כלום, רק מכניס, מוריד את הסחורה. לא! זה שער של הבניין, לא נכנסים. עכשיו, השכנה שלי היא חרדית. השכנה השנייה, בעלה גם, יראה שמיים, יש לו כיפה כזאת גדולה, סרוגה וגדולה, יראה שמיים. בנים שלו, יש לו בנים בבחור ישיבות, ישיבות חרדיות. גברת, מה, מסוכה, מצווה, ערב כיפור, גברת, מה, רק מכניס. לא! לא! לא נכנסים, לא, כל אחד עושה כאן מה שהוא רוצה. גברת, זה לא קשור לבניין שלך. עכשיו אשתי מסתכל, אשתי מספרת לי, הם רבות, וצריכו לצעוק אחת על השנייה בטלפון, ואימא ממרפסת למרפסת וגם בטלפון, כי מדברת, רואה, אתה תראה, רואה אותה ככה. היה שם סרט ערבי. נהג משאית מסתכל. נהג משאית אמר, חבר'ה, אמר לי אשתי, אני הייתי במקומות הכי חילוניים בעולם. כזאת צרות עין לא ראיתי בחיים שלי. ומחר, אותה אחת שלא הסכימה, הכיפורים. שפיץ לפנים, היא מפגרת. להיות בישיבה, לא הבאתי אותה ב... הבאתי אותה בקטנה. חילול השם. הייתי במקומות חילוניים, לא היה. בבני ברק ככה. צרות עין. רבותיי היקרים, שמעתם? רבותיי, צריכים לראות אותנו, בטח, כנס. אתה יודע שאני גם רציתי להוציא סוכה. התקשרתי לשכנים שלי, אני
אשר, אני לא אוהב את המתח הזה. אשר, אתה יודעים, יש לי קול מערבב. אמרתי, חבר'ה, רוצים, רוצים, לא רוצים, לא צריך. כאילו, ביפה, חבר'ה, אני באמת רוצה שתרגישו טוב. לא רוצה שאף אחד יישב לו על הלב. טוב, מוחרת אשתי מקבל טלפונים. הלוואי וכולם ככה היו, איזה כיף לדבר, שיבנה מצידי גם, שיבנה ארמון. הכל תלוי בגישה, אתה בא, חבר'ה, אין בעיה, לא רוצה ש... רוצים, רוצים, לא רוצים, לא רוצים, מה? אם תרצו, נפרק, נבנה, נפרק ונבנה, ברוך השם, יש כסף. תודה רבה להשם יתברך, השם שולח. יש לי בוסי טובה, כמו שאמרתי לכם מקודם, כן? מי שלא משלם, מי שם אותו רשימת חייה. הרבה נפלו בטלפון שלו, כן? אמרתי לו, בחרת את זה, סגור. יש לרשימת יום הדין, זה נקרא, כן? אלה שלא שילמו, אלה שרצפו אחרי יותר מדי. חבל הזמן. בקיצור, רבותיי, תקשיבו טוב, חבר'ה. מה זה? עובר בסופר, עוקף. אתה עוקף בסופר, רואים אתכם כיפה על הראש, מה אתה עוקף? לא, אני מהר. אתה מהר, חילול השם, תחכה. חילול השם. והכי, הכי קללות, יו, יו, יו. זה סיימתי. נהייתי שבוע שעבר, לפני שבועיים, סליחה. לפני שבועיים. עם הנהג שלי, באיזו ישיבה. הוא חנה, סיפרתי לכם, איך סיפרתי לכם, הוא חנה ב... סיפרתי לכם את זה? שהוא חנה באיזה... חנה ב... היה שער, הוא חנה ליד השער. הבן אדם שיצא מהחניה יוצא מהחניה. פתח את החלון, אני מדבר עם התלמידים, יצאתי בהרצאה. איזה קללות! קללות עם זכות אבות ועם מקורות מאבן העזר, סימן ד' וסימן ו'. כל דיני ממזרות, הכל. עם כל הווריאנטים. היה לי אברך רוסי בכהל הקודם, למדנו אבן העזר, אתה יודע, שם שם כל מיני מילים לו. הוא צועק, הוא היה בן של ככה. אמרנו לו, אבל יש אנשים בחוץ, מה כתוב בטור, בן שהיה צועק? כתוב, הוא לא פחד, אני אפרד, כתב, הוא צועק. לא רואה בעיניים. ראש מכיר. רבותיי, הוא קילל קללות. עכשיו, הנהג שלי, מתוק מדבש. יכל לבלוע אותו, אבל אמר לו, רבנו, רבנו, נפגעת בקש שחילה, אבל מה, לא, אין מחילה. ואז הוא קלט אותי, חצי זה. ואז הוא אמר, כל התורה שלכם לא שעבה. פעם, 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 פעם. פתאום נהיה משגיח רפרצקי, קודם הוא קילל קללות. שם ישמו ויציל, פתאום נהיה רפרצקי, מצווה בא בא בעיר. רואים בן אדם כיפה מקלל, אז אנחנו חרדים. חילופים תפעים בזה, קללות. תראה, כיפה על הראש, ככה אתה מדבר, אה? יש כאלה אומרים, תמר, רב, אתה צודק, אני אוריד את הכיפה. אין, זה נאמר, את המשל הוא הבין, אבל בנמשל כבהמות נדמו. רבוי סי, רבוי סי. למענך אלוקים חיים. אומר רבי ישראל סלנט, הזוכרנו לחיים זה לא בקשה, זו הבטחה לצאת בדין. אתה רוצה לצאת בדין? זוכרנו לחיים, מלך חפץ בחיים, כותבנו בספר חיים למענך, אלוקים חיים, למענך אלוקים חיים, וואי וואי וואי, רבו ישראל, זהו זהו. זה היסוד ביונה ולמיתי. אלוקי השמיים אני אראה, וואי וואי, לפני השם תיתרו, לפני השם, עוד רואים אותך, עוד רואים אותך נזכרים בהשם, רואים את הפנים שלך, עבור זה ירא שמיים, אתה בוגד, איזה כיף לדבר איתך, בן תורה, וואי וואי. המסר נקלט, חברים? הנקלט טוב, נכון, חבר'ה? זה יפה, זה חזק ביותר. ישם יתברך, תמיד אוהב אותי, ותמיד יהיה לי רק... תנו דו כפיים קצת, אתה מדרקת הדינים, חבר'ה. ישם יתברך, תמיד אוהב אותי, ותמיד יהיה לי רק, ויהיה לי עוד יותר טוב, ועוד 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 יותר טוב, ותמיד יהיה לי רע. אתם מכירים את השיר אוכל על הקל? מכירים? קוראים מה שאני אשיר לבד, כאילו שתשאירו אותי לבד. בואו, אני רוצה שזה שיר מאוד יפה, חבר'ה. אוכל על הקל, החלף ענב. נראים את הכל, חבר'ה. שלם ממנו איתת מענה אשר בקלם השירה הוא זו
אבי הרננות ועד מפעליו. עוד הפעם, עוד הפעם. כולם ביחד. אוכילה לקל, אכלה פניו, אשאלה ממנו, מענה לשון. כולם, אשר בי. ישירה וזאת, אבי הרננות. הם ביחד מפעליו, כולם ביחד, לידה. אוי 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 אוי, יומי השם. אוי השם, שפתי תפתח, איזה בתוקים. ופי יגיד, כולם ביחד, להרים את הקול, היי תהילתך. עוד הפעם לאדם. חזק, חזק. אוי אוי. אוי אוי. עושה תפתח, פי יגיד. פעם אחרונה, איי, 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 לאדם. אוי, מה חלב. אוי, מה נלשון. איזה יופי, יופי יגיד. חמול על מסכת, אתם מכירים חמול? חמול, מכירים כולם? חמול על מסכה. מי שמכיר שירים את הכל. ותשמח במסכה, יאי, יאי, ויום אירו לך. אנחנו מכירים את זה? מכירים שער השמיים? אוי, בצדקך, המוסך, כולם יחד, איי, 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 תו קדש אדון, אתם. כי מקדישך, אוי, נועל הקדוש, איי, איי, איי. יוי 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 פר מקדושים שערי שמיים זך, כולם ביחד. אוי מיוצר רחוב הטועים יפתח, מיוצר רחוב הטועים לבבנות יפתח שערי. היום ירד עולם, מכירים את זה? היום יעמיד במשפט, כולם חבר'ה, כולם. היום, היום יעמיד במשפט וכל יצור ובבוי עולם, כולם ביחד. אוי וכבנים, איי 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 איי, כבנים רחמנו כרחם, כרחם אבל בנים. אוי השם אביונך, המחלים. לא שומע, אש, אש. אוי אל תעלם חוסדך. ומחה היום חובם, ורצה כמו שי. ולך תכין ליבם, וגם תקשיב אוזן אש, יא שמה. עם חלים. אבינו. איי, אל תעלם עוד עיני.
שדאי ניסג אבטה. נו חבר'ה, עברתי לספרדי, צחקו אותה. ריקי צדיקתה דך דך פרבוני כיסי וריבך מלכי אלוהי לעובדך תשאלי תפילתי ולשיח הרינתי כי אתה תקוותי. נו חבר'ה, ומי לא יעידך אליך אדוני נשאתי עיניי שמה כל תחנוני כגודל חדרה אבינו אברחמן חנניה ברוך אדוני לעולם אמן ואמן רבי חן וגישה מרצה כשפור זה כסף כך שיהיה גמר חתימה טובה שפע ברכה והצרה בכל וכל כל חן היא רצון ונאמר אמן רבי חן וגישה מרצה כדוש ברוך זה כסף כך הרבה להם תורצות שנאמר עלי חפץ שמה ציפיות ידוע ויניר יתגדל ויתגדר שמרבה